עומדים פה בכנס אינפוסק 2017, זה כנס שאנחנו מנהלים אותו, זו השנה ה-18. כנס אינפוסק לאורך השנים עבר את האבולוציה שהמקצוע עבר. בהתחלה זה התחיל עם מיקוד חזק בטכנולוגיה, אחר כך עבר למיקוד בגוורננס, בניהול, במסגרות של ניהול סיכונים, ובהמשך חזר למקורות, אפשר להגיד, לעולם הטכנולוגי, לעולם הסייבר של היום. עולם הגנת הסייבר, אנחנו מחלקים אותו לשלושה. אנחנו מחלקים אותו לניהול סיכונים או הערכת הסיכון, אנחנו מחלקים אותו להגנה או מניעת ההתקפה, והחלק השלישי הוא נקרא רזיליאנס. סייבר רזיליאנס זה הנושא המרכזי שארגונים, הנהלות, יתעסקו בו במהלך השנים הקרובות. איך אנחנו מבינים כמה שיותר מהר שיש לנו בעיה, ממשיך בניהול האירוע, ומסתכם ביכולת של ההנהלה והארגון כולו לצמצם את הנזק ולחזור לשגרה כמה שיותר מהר. כשאתם שומעים את המילה סייבר, זה דומה לכך שירדתם למעבר חצר והסתכלתם ממנה בסיבוב. רזיליאנס זה תחום מאוד מתפתח בעולם. אנחנו השקענו בתקופה האחרונה השקעות גדולות בפיתוח מרכז MSSP, זה מרכז לניטור אירועי סייבר עבור הרשת הבינלאומית שלנו. אנחנו מספקים היום שירותים דרך המרכז הזה גם לבידאו אוסטרליה ולבידאו ארצות הברית, עם הפנים למדינות נוספות באירופה. אחד הנושאים שאנחנו מתמקדים בו זה הנושא של הבטחת רשתות, ארכיטקטורה מאובטחת, ייעוץ בנושא הזה. זה אומר שאם אנחנו רוצים לראות עם גוף מוגן, אנחנו נעשה איתו תרגילי תקיפה. אנחנו נעשה להם כל מיני מבחנים כדי לראות שבאמת הם יפנימו את כל ההדרכות שאנחנו מעבירים להם. הגישה הייחודית שלנו כסקוז היא לבוא ולהסתכל על מוקדי האיום, על הסיכון האמיתי מבחוץ. אם הייתי תוקף, איך הייתי מיישם עכשיו התקפה על הארגון? ודרך מוקד האיום לנסות ולהבין איך הדרך הנכונה להגן על הארגון.